הרבה מאוד לקוחות באים אליי ואומרים שהמליצו להם על שמאות מוקדמת. זה מאוד חשוב במקרים מסוימים, במקרים אחרים זה מיותר לחלוטין. שמאות מוקדמת עולה לא מעט כסף, ובגלל זה איפה שצריך אותה מאוד כדי להשקיע, ואיפה שאפשר לחכות לשמאות מהבנק אחרי חוזה, אפשר להסתפק בזה. ככלל אצבע, אם רוצים אחוז מימון גבוה מ-70% ואין לנו מאיפה להשלים עוד כסף עם שמאות יוצאת נמוכה, חובה לעשות שמאות מוקדמת, לראות שבאמת השמאי מעריך באותו סכום כמונו את הבית. כי אם הוא לא יעריך, אנחנו עלולים להיכנס לקשר לשכה. אותו מקרה, כאשר אנחנו במצב מסובך, אין טאבו ברור, או חברה משכנת פעילה ודירה שקיימת פחות ממספר שנים בודד, הרבה פעמים יכול להיות שתהיה בעיה רישומית ולא יהיה בכלל ניתן לרשום את המשכנתה, והבנק מן הסתם לא ייתן כסף, בלי שיכול לפחות להיות בהערת אזהרה ולהיות בטוח שמתישהו תירשם על שמו משכנתה מלאה. נכון, נשמע מסובך, לא ברור, בשביל זה מתקשרים להתייעץ, ואני אגיד לכם, אתם צריכים שמאות מוקדמת, או אפשר לחכות לשמאות של בנק. תרימו טלפון. איתי, 0542-8484-31